רציתי לתת לכם טיפ היום. מתי מנתקים את גוף החימום באקווריום? אז זהו, שלרוב מומלץ לא לנתק בכלל את גוף החימום באקווריום, מפני שבלילה קר, כשמדליקים את המזגן קר, ואחר כך מתחמם, גוף החימום יש בו תרמוסטט, שכשהטמפרטורה של המים מגיעה לטמפרטורה שאנחנו בחרנו, הגוף נכבה, ואז הוא מפסיק לחמם. אז זאת אומרת שאם אנחנו משאירים את הגוף חימום בחשמל, הוא לא ימשיך לחמם בלי סוף, הוא מגיע לטמפרטורה הרצויה ומפסיק לחמם. עדיף לנו שהוא ימשיך לחמם ברגע שהמזגן או לילה קר מורידים את הטמפרטורה, מאשר שהטמפרטורות באקווריום מתנדנדו, ואז זה יוריד את המערכת החיסונית, זה יפגע במערכת החיסונית של הדגים, וכתוצאה מכך יכולים להתפתח כל מיני מחלות, כולל נקודות לבנות, שזה המחלה הקלאסית שקשורה לתנודות טמפרטורה באקווריום. אז עדיף, התשובה היא שעדיף לא לנתק את גוף החימום, אלא אם כן יש לכם גוף חימום שאתם ממש מודאגים שהוא לא עובד כמו שצריך, אבל אז כנראה שכבר הייתם נענשים לפני זה. אז אני מקווה שעזרתי לכם, אני עמי ממלך הג'ונגל בקניון הדלום, בואו להתייעץ.